אחרי שבעצם עברנו כמה שעות של מסע מפנים שונות של היבטים להתייחס לפורום, שיח בשניים בכל מיני זוויות, שיתופי פעולה עם מרכזי סיוע ועם הפרקליטות, הגענו לחלק השלישי והאחרון מבחינת התוכן הספציפי, וכאן אנחנו בעצם קראנו לזה ותקננו בעצה טובה איזושהי הזמנה של ארבע אנשי חוכמה ומדע שיתנו לנו ככה קריאת כיוון לקראת העשור השלישי, אולי מתוך מה ששמענו כחלק מזה, לחופשי לגמרי. אני אקרא לכולם בזה אחר זה כדי שתתפסו את המקום על הבמה ותדברו אחד אחרי השני בלי שאני אצטרך לכוון את זה, חוץ מזה שזה זמן קצוב, נעשה לכם מלמטה הסימנים. אז לחלק הזה מיד נקרא למשתתפים, ונתבקשתי לומר שבתום החלק הזה תהיה פה תפילת ערבית, או בתום האירוע תהיה תפילת ערבית, לכל מי שזה עוזר לו לשבת עכשיו בנחת, אז בתום האירוע תהיה תפילת ערבית. ראשון, פרופסור ידידיה שטרן, נשיא המכון למדיניות העם היהודי וחבר בפורום. פרופסור ידידיה, בבקשה. יונינה פלנברג, אני מכירה יונינה, בכלל לא ידעתי שיש לך שם משפחה. יונינה פלנברג, ראש תחום קהילות במרכז סיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית בתל אביב. פרופסור רון שפירא, רקטור המרכז האקדמי פרס, היועץ המשפטי של פורום תקנה. ואחרונה חביבה, הרבנית מיכל נגן, ראש מכינה צהלית, מכינה קדם צבאית לבנות. ידידיה, אתה הראשון.